מתן הוא ילד מאוד חיכן, מאוד חברותי. אני גדלת אותו לבד כבר מגיל שנה. מתן הולך למסגרת כל יום משעה 7:30 עד 5:30 בבית ספר לילדים עם צרכים מיוחדים. ואחר כך הוא הגיע הביתה ואיתי כל הזמן. עמותת קו לחיים זאת עמותה המסייעת לילדים בעלי צרכים מיוחדים, בדגש של ילדים נכים מזה 25 שנה. העמותה חרתה על דגלה 3 דברים, ביניהם שיפור חיים. שיפור חיי הילדים הנכים. אנו מהווים עבורם מענה חברתי סביב השעון. בין פעילויות העמותה ניתן למצוא מגוון רחב של פעילויות. ימי כיף, טיולים, מחנות, הגשמת חלומות, חונכות אישית ועוד פעילויות רבות וטובות. למעשה, מהרגע שמתן נכנס לקו, אני יכולה להגיד שגיליתי את עצמי מחדש. מה זה אומר? שלפני שהכרתי את האנשים המדהימים האלה, פשוט הייתי חיה רק בשביל מתן. ביטלתי את עצמי לגמרי. לא ידעתי מה זה ליהנות, לא ידעתי מה זה לבלות, לא ידעתי מה זה לצאת, לא ידעתי מה זה נופשים, לא ידעתי כלום. ופתאום כשמתן הלך, גיליתי את עצמי מחדש. והבנתי שיש גם חיים אחרי. השנה, זאת השנה החמישית בגרעין הרגל באלקנה, לזכרו של סרן הרגל חובה בשם מקום דמו, מארגן קייטנה לילדים מקסימים אלו. הילדים ייהנו משלל פעילויות, משבוע מלא בכל טוב. ההורים בד בבד ייהנו משבוע של שקט, משבוע של מנוחה, משבוע של משפחתיות, דבר שלא מובן מאליו. עלויות הקייטנה הינן גבוהות מאוד, ובכדי שנצליח להגשים את החלום הזה, לנו ולכל ילדי הקייטנה, אנו צריכים את עזרתכם. אני יכולה להגיד שאני מחכה בקוצר רוח לקייטנה הזאת שכבר תהיה. גם בשביל מתן, שאני יודעת שהוא הולך ליהנות, וגם בשבילי.